Zooler. נשחק פינג פונג? אבל אחר כך. אלברט, עד שאל, איזה בן זונה נכנס בי. כן. לא, איפה, ברח, עשה להם גאו וברח, מדינה של זונות. נו, סן, מה אני אגיד לך, אלברט, מקווה שזה פעם אחרונה שזה קורה לי. אני לא, אני בסדר, אני יודע, כן. אבא שלי לוקח אותי לקופת חולים. השארתי אותו בבית של ההורים. תשמע, אלברט, אני מה זה מצטער. דבר עם איתה. דבר איתה, הוא תמיד מתלונן שלא מקבל מספיק. סבבה. לא, איפה, כל פנימי, קצת דם ביד, כן, אני... וואלה, מזל שיש קסדה. כן. כן, כן, בקופת חולים, כבר נכנסתי. וואלה, כולם חולים פה. אלברט, אני נכנס לרופא, בסדר? יאללה, ביי. אני מה זה מצטער?